אנחנו בית של שמי, מה אתה רוצה לאחל לגיא ושמי היקרים? הרבה מזל טוב, למה לא? יפה, איגור, דבר אלינו. הרבה אוכל. לא, מה אתה מאחל להם? הרבה מזל טוב. בריאות, שמחה. כן. אושר ואושר. אחלה ברכה, בוא נקצר נעבור הלאה. נונה! ברכה לילדי הולדת שמי וגיא. מזלה. כן. הנה ילד הולדת. נו. כולכם ארוכים. זה משנינו. ולא חברה שלי. רינה, שמאלי, מה אתם רוצים לאחל לילדי הולדת? שמאלי, תברכי. מה? כתבתי ברכה, מה זה יכול? מזל טוב. כן, אבל כולם אמרו מזל טוב, תגידי משהו מקורי. מזל ניסיתי טוב, להפריע. 20 שנה. זה לא אמרו, טוב. מסתכינים, גם עם מצגות. שבי עובר. יש כאן עשר. גם מכפית. כמו שראיתי בשיער. טוב, זהו. יאללה, אתם תברכו. רגע. שמי מזל טוב! תירגע, יש כאן אנשים משנים. אבל זה גם לגיא. גם לגיא. מי? גיא. אני לא מכיר אותו. גיא, אתה נשמע אחלה בחור. אבל אם היית מכיר אותו, מה היית אומר לו? בטח משהו כמו... טוב. יאללה, את ברכי את גיא. לגיא. אם את אומרת. אחלה. מזל טוב. מקוריות. מזל טוב מאוד. אז יאללה. קודם כל, היי גיא, ערב טוב, זה לגיא. היי גיא. מעיין! נו. ולשמי, שתמשיך לראות את ארגנטינה, גם שהיא מפסידה לברזיל 3-0 במרדונה, ושנייה, וזה לשמי. חמוד. טוב. מזל טוב לכולם. אני יכול להגזיק אותם. מזל טוב לשמי וליעקב. חמוד, איזה חמוד אתה. שיזכו ליעקב, מה קשור יעקב? לפני שבוע. הם לא רחוק. אוקיי. שלא תגידו מזל טוב ליעקב. רגע, תעשי גם לא סבב עכשיו. טוב. יאללה, טוב, אז ביי. אורנה, מזל טוב ליעקב, תגידי. מזל טוב. לא, זה ושיהיה להם הרבה בריאות ורפואה שלמה. ליעקב, כולם ברכות ליעקב. גם אני גם פרה. ברכה ליעקב, ברכה ליעקב. לנצח. אני רשמתי. לא יש רגש. כולם מאחלים ליעקב המון מזל טוב.